מצב אנשים כאן רוביקס 107, והיום אנחנו נראה איך אפשר להחליף את הרינגטון באייפון. אז כמו שאנחנו יודעים, באייפון אי אפשר להחליף את הרינגטון, כמעט בלתי אפשרי. הדרך היחידה שאפשר להחליף את הרינגטון היא דרך אייטונס, שבה צריך לשלם כמובן כסף. אז אני אראה לכם דרך שבה אפשר לשנות את הרינגטון שלכם באייפון, אבל בלי לשלם באייטונס. בואו נראה. אוקיי, אז דבר ראשון, תחפשו כל YouTube to MP3 converter. כל סוג של מה שתחפשו, לא משנה מה, הוא יעזור לכם. אני בדרך כלל לוקח את זה. נכנסים לאתר, אתם צריכים לחפש לינק של נגיד אתם רוצים איזשהו שיר, נכון, שיריק את שלכם. אתם צריכים לחפש בעצם, לחפש ליוטיוב, לחפש את הלינק. אז בואו נלך ליוטיוב. נגיד אני רוצה שיר שנקרא סתם, נגיד בילי אייליש, אוקיי, סתם. אז ניקח את השיר נגיד הזה, סתם, אוקיי. אני לא מעניין שום דבר, אני עושה שייר ועושה את ה-URL, אני צריך את הלינק עצמו. עשינו, חוזר חזרה לאתר, עושה בעצם פייסט. עכשיו מה שהוא עושה הוא בעצם הופך את זה מבעצם סרטון ללינק. אז בעצם כמו שאנחנו רואים, הוא בעצם הראה לנו שזה הלינק וזה בעצם הסרטון. עכשיו הוא שואל, אתה רוצה את זה כ-MP3? MP4 זה סרט, סרטון, אנחנו לא צריכים את זה. MP3 עם כמה קילו בייט אתה רוצה? יש 320, 128 זה באמת מספיק, לא צריך יותר מזה. אם אתם עושים רק אודיו, זאת אומרת רק שמע, אז אפשר, אבל אני אעשה על 128, זה לא ממש משנה. אני לוחץ על האדום, קונברט. עכשיו אני לוחץ על דאונלוד, על הורדה, ולוחץ על דאונלוד. עכשיו הוא בעצם מוריד לי את זה, כמו שאומרים פה למטה בצבע כחול, הוא מוריד לי את זה לקבצים שלי. אז זהו, הוא סיים להוריד, יופי. אחרי שאנחנו עשינו את זה, שמצאנו בעצם את הפייל שרצינו, של השיר והכל, אנחנו צריכים בעצם להשתמש באפליקציה שנקראת GarageBand. GarageBand היא בעצם אפליקציה שכבר נמצאת בתוך האייפון שלכם. אם אתם אי פעם מחקתם אותה בטעות או לא הייתם צריכים אותה בכלל, אז תראו אותה שוב פעם, נמצאת בתוך האפסטור. היא שוקלת הרבה, אבל היא שימושית מאוד. בעצם מה שהיא עושה, היא תכלס עוזרת לנו להרכיב סאונדים לדי-ג'יי. אם אנחנו משתמשים כדי-ג'יי, היא עוזרת ושימושית מאוד. אז נשתמש בה כרגע. כך בעצם נראית האפליקציה GarageBand. פה הוא מראה לנו את הספרייה שלנו, איזה שירים אנחנו ערכנו, מה אנחנו עשינו. כדי לעשות בעצם קובץ חדש, פרויקט חדש, ולשים בו את השיר שאנחנו רוצים שיהיה פה הרינגטון שלנו באייפון, אנחנו בעצם לוחצים על הפלוס פה למעלה, ואנחנו בעצם מופיענו פה כל מיני קטגוריות של מוזיקה. למשל יש פה אודיו רקורדר, טופים, גיטרות בס, גיטרות רגילות, כל מיני דברים כאלה שמתאימים דווקא לאנשים שיוצרים מוזיקה. אבל אנחנו דווקא נבחר באודיו רקורדר. למה? אתם תבינו גם למה. דבר ראשון, נבטל את הכחול הזה, השעון הזה, המתקתק, כי הוא לא מה שימושי לנו. כשאנחנו נשמע את השיר, אז זה יפריע לנו. זה פשוט, זה עוזר לאנשים שהם יוצרים מוזיקה, אנחנו לא בקטע הזה כרגע. אנחנו נלך לפה. אוקיי, יפה. עכשיו אני הולך לספירלה הזאת כאן, ואז מופיע לי דבר כזה. זה בעצם כל מיני קבצים, כל מיני דברים שבעצם GarageBand יכול להציע. אבל אנחנו הורדנו שיר לפלאפון, אז בואו נלך לפייל של הפלאפון. אינטרפרס, אנחנו הורדנו את בילי איידיש, נכון? הנה זה השיר. נעשה לחיצה. והנה זה השיר שמופיע. הוא מופיע עוד פעם. אז זה השיר. אם אני רוצה, אני יכול לשמוע אותו. אם אני רוצה להעביר אותו לפרויקט, אני פשוט עושה לחיצה ארוכה ומעביר אותו לפה. עכשיו,
אני ממליץ לכם ללחוץ פה, יש לכם פה פלוס, אתם רואים? זה בעצם יקבע את התווים, כמה אתם רואים, יש פה 8 פארס. עכשיו, אם תעשו מעל 20, אז בעצם המוזיקה עצמה, בגלל הרינגטון עצמו, הוא לא יחזור על עצמו. בעצם אם תעשו רק 8, הוא יגיע ל-8 שניות, ואז הוא יחזור על עצמו עוד פעם. במקום למנוע את זה, תעשו בסביבות ה-22, משהו כזה. 22, משהו כזה. כי כל רינגטון הולך בסביבות ה-22 שניות, אפילו יותר. תעשו משהו כזה, כדי למנוע את הזה. ואז בעצם אפשר עם דבר כזה, כמובן שזה יתארך. אפשר בעצם לעשות את הקול, לחתוך את הרינגטון, לעשות אותו איך שאנחנו רוצים ומה אנחנו מעדיפים וכיוצא בזה. נגיד אנחנו סיימנו, זה השיר שאנחנו רצינו ואהבנו, ואנחנו רוצים להפוך אותו בעצם לרינגטון. אנחנו נלך חזרה על המניו, ושמרנו אותו, זה השיר הזה, נבורים? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לחיצה ארוכה, ואז הוא שואל, מה אתה רוצה לעשות? תעשה שייר, שיתוף, תשתף. אוקיי, עכשיו, נקרנו פה שלושה קטגוריות. יש פה בעצם להפוך את זה לרינגטון, לשיר או לפרויקט. מה לעשות? אנחנו רוצים רינגטון, נכון? נחץ על האמצע כרינגטון, ונחצנו על הכל, ועשינו, הוא בעצם אומר אקספורט רינגטון. מה זה אקספורט רינגטון? זה בעצם תהפוך את זה לרינגטון המרכזי כרגע. נחץ על אקספורט, הוא עושה אקספורטינג, ואז אם אנחנו רוצים לבדוק את זה, עושים use sound, אז מייצא זה כרינגטון או כטקסט טון, או אפילו, אפשר אפילו במצב השלישי להביא את זה לקונטקסט, כאילו לאיש קשר מסוים. אז נגיד אני רוצה את זה כרינגטון, כטקסט טון, זה לא משנה. תמיד אפשר בעצם להפוך את זה. אז אם תבואו לפה למשל, ללייברי של הרינגטון שלכם, אתם תראו שיש פה הרבה מאוד רינגטון שאני שמעתי לעצמי. אבל השיר שלנו נקרא My Song 2. אז אם אנחנו נלחץ עליו, When I'm away from you. בסדר, הבנו. אז בעצם ככה עושים רינגטון באייפון, בלי לשלם אפילו כסף. אז אני מקווה שהסרטון עזר לכם מאוד להבין איך להחליף רינגטון באייפון. אם הוא עזר לכם, שתפו עם חברים שלא יודעים איך לעשות את זה בכלל. ואז שיכולו לעקוב חברים. תראה.